ברשות ראש הישיבה וכל המסיימים והלומדים, אתמול בערב הייתה הילולה גדולה בציון של רבי שמעון בר יוחאי למשה רבנו. את ההילולה הזאת בזין באדר ייסד הרב משה צבי נריה עליו השלום. הוא התחיל, והיום זה כבר הפך להיות מנהג של דורות. למה הוא התחיל? מה הקשר בין משה לרשב"י? זה דבר שבשביל להבין אותו צריך רגע להתעמק, להתבונן. זה סוג של מבט מאוד מיוחד. כתוב בזוהר על משה רבנו, שמשה זה לא רק מי שראית בדור של יציאת מצרים. משה זה אותה נשמה שמופיעה במשה, אותה נשמה שמופיעה ברבי שמעון בר יוחאי, כל פעם בלבוש אחר, אבל עם אותה משימה ואותם תפקידים, ואחר כך מופיעה בארי הקדוש. וגם לפני משה, שהיה ביציאת מצרים, היא הייתה באברהם אבינו ובנוח. נשמה של מישהו שרוצה לתקן את העולם ולהביא טוב לכולם. לכן קראו למשה בהתחלה טוביה, כמו אברהם פותח אוהל לארבעה פתחים ומוציא את האנשים מהאכזריות והטיפשות של האלילות. רק שבכל דור זה משימה אחרת. בדור של נוח המשימה הייתה תיבה, כי העולם היה כל כך שקוע במקום שהיה, אז ההצלה היא תיבה. בדור של אברהם זה כבר אחרת. הוא מנסה להציל את סדום, הוא לא מצליח, אבל לכל הפחות, אז הוא יצרתי לי, תילתי יספרו. בדור של משה, אנחנו יודעים, בדור של רשב"י, גם יודעים, והארי, גם יודעים. ובכל דור, ובכל אחד, יש את השליחות הזאת. אחת הדוגמאות זה הרב נריה בעצמו. אני מניח שהוא לא זיהה את עצמו עם משה. אבל מה הוא עשה? הוא הלך מעיר לעיר, משכונה לשכונה, להגדיל תורה. היא ידע שהנשמה של משה מפעמת בכל אחד. ואתם פה בישיבה שעשיתם היום סיום. כל אחד במקום שעשה. אולי זה קשה לכם להכין את מה שאני אומר לכם. אבל בכל אחד מאיתנו, גם אם הוא נמוך וגם אם הוא גבוה, גם אם הוא בכיתה זאת או גם בכיתה אחרת, מפעמת נשמה גדולה. חכמנו אמרו, כל תלמיד חכם, משה, שפיר כאמרת. משה, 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 כל אחד פה. תזכרו, יש לכם נשמת משה. זה נשמה ענקית. שהיא כל הזמן צומחת, והיא לא קופאת על השמרים. אכפת לה מעם ישראל.
אכפת לה להוציא את עם ישראל מהגלות ולהביא אותו לארץ ישראל. אכפת לה ארץ ישראל. אכפת לה כל כך שהיא לא יכולה לרגע לוותר על כל יהודי. ומשה רבנו משתתח ואומר, ריבונו של עולם, מאחה חטאתם, ועם עין, מאחליני מספרך אשר כתבת. אני אוהב את עם ישראל, כמו הבנים שלי. וכולנו צריכים להיות שם. ולתת לנשמה הזאת לפעול בתוכנו. שהיא תהיה הנשמה שמובילה אותנו. זה לא פשוט. אותה נשמת משה רבנו מופיעה בנער הזה שנולד במצרים וגדל בבית פרעו. מן הסתם החינוך שהוא קיבל מפרעו ומיועציו ומחבריו היה חינוך אחר, לא חינוך של נשמת משה. בחיצוניות הוא קיבל חינוך אחר, לא כי מתאים לנשמה. ומה שהוא ראה לא בדיוק התאים לו, ומה שהוא שמע לא בדיוק התאים לו. והוא היה צריך לקבל החלטה, עם מה אני הולך, עם ההדר של בית פרעו, או עם הנשמה שמפעמת בתורי, בתוכי, אותה נשמה טהורה. והוא לוקח החלטה, ופרעו רוצה להרוג אותו, ואת הסיפור כולנו מכירים. וגם אנחנו צריכים לדעת, התפקיד שאנחנו כולנו זה להיות נשמת משה, לתת לנשמה הקדושה הזאת להוביל אותנו, ואתם שעושים סיום, זה הדרך, זו הדרך, זו הדרך. כמה שאתה לומד יותר תורה, הנשמה הפנימית הזאת מהירה יותר. ודעו לכם, אחיי ורעיי, הנשמה הזאת, נאמר עליה שהיא בכוחה להיות אור לכל העולם. ונברכו בך כל משפחות האדמה. להיות אב המון גויים. להביא ברכה לכולם. היום, מדינת ישראל מובילה בהרבה תחומים. בין אלה שהיום מתאמצים לייצר את התרופה למחלה הזאת של המגיפה של הקורונה, זה ישראל. יש לידינו בקריית שמונה מעבדה שכבר נמצאת כפסע בין בין המציאות שאנחנו מציעים היום לתרופה למחלה, מה שלא בכל עולם עוד לא הצליחו. אבל זה לא חדש. לפני כמה חודשים, בשנה האחרונה, הייתה תערוכה בלונדון על פיתוחים טכנולוגיים עולמיים בתחום הרפואה, מתוך 80 פיתוחים, 40 מישראל. אנחנו אלפית מהעולם, אבל הברכה שאנחנו מביאים זה אלפית, זה לא אלפית. זה חצי. לא רק בתחום הרפואה, עוד הרבה תחומים אחרים. בתחום ייצור נשק, ישראל היא מובילה בעולם. בטכנולוגיה, מובילה בעולם. בכלכלה, ברוך השם. אבל זה המשימה שלנו. למכור נשק לעולם. אנחנו אב המון גויים בשביל לייצר ווייז לעולם. אנחנו אב המון גויים בשביל לייצר מובילאי לעולם. או
כל מיני אפליקציות. אין ספק שזה מביא ברכה. אבל אנחנו עם המון גויים בשביל להביא לעולם ערך. כמו משה, שמוציא את העולם מארץ מצרים, מבית עבדים, לא רק אותנו. אני זוכר בתור, לפני כמה שנים, היה מגיע אליי כל פורים, איזה בחור שחזר בתשובה, היה מראשי השמאל האמריקאי, גם בארץ הוא היה הרבה פעמים בשמאל, ממש הכי, ועשה תשובה. וכל שנה אני זוכר שהוא היה מגיע אליי בפורים ושר לי את השיר, שהקושים באמריקה היו שרים. את השיר שנותן להם כוח לצאת מעבדות לחירות. Let my people go, זה השיר. כשמשה בא לפרעה ואומר לו, תוציא את העם, שלח את עמי. גם אנחנו היום אומרים. נשאב כוח משם. ונשחרר את העולם מהרשע. כי נשמת משה קיימת תמיד. ויש בכוח התורה שאתם לומדים אור שיכול להאיר את העולם. במוסריות, בערכיות. וללמד מה זה משפחה ומה זה אהבה ומה זה נאמנות. ולהבין מה זה ילדים. היום העולם קצת שכח מה זה. היום ברוב העולם המערבי, הילודה שלילית והרסנית. כי בסוף גם פוגעת בכלכלה. פוגעת בכל. למה? כי אדם חושב, אני חי את החיים שלי, מה אני צריך לראות לו בה? אבל התורה מלמדת את הבן אדם, אדוני, אתה אחראי לא רק על הדור הזה, גם על הדור הבא. כשם שנטעו לי אבותיי, אני נותן לבניי. זו אחריות. ומשפחה זו אחריות. ואלה הערכים שהעולם צריך ללמוד, ויש לו עוד הרבה מה ללמוד. וברוך השם הוא לומד. וברוך השם הוא לומד. אבל השליחות שלנו פה להבין, ישראל לא יכולה להיות רק מובילה בתחום הרפואה והטכנולוגיה והיצור נשק. ישראל חייבת להיות מובילה בתחום הערכים, וזו האחריות שלנו. אלה יושבים פה באולם בבית המדרש. לא להסתפק כשנותנים אנטיביוטיקה. לא להסתפק כשעושים ניתוחי לב. פורצים למחוזות חדשים. כמו שעושים את זה בתחום הרפואה, כך בתחום התורה. להיות הכי טובים. להיות אלה שמביאים לעולם בשורה, לא רק בתחום הנשק. או בוא נאמר, אמר פעם מישהו, אבוי למדינה שהיא מובילה בעולם בתחום הנשק. מדינה צריכה להוביל בעולם בתחום הערכים. טוב שיש נשק, שלא יאכלו אותנו חיים. טוב שהנשק הוא חזק. אבל זה חייב להיות איזון. מה, נהיה מובילים בכלכלה ובלי ערכים? סכנה. וזה התפקיד של בית המדרש הזה. וברוך השם שאתם בוחנים את הגבולות ברוחניות. ברוך השם. כי בדור הבא
מה זאת אומרת בדור הבא? עכשיו אתם בני 15, 16, 17, כתהיו בנך... עוד 10 שנים. 25, 27. מדינת ישראל שתראו, היא לא תהיה אותו דבר. היא תהיה הרבה יותר טובה. תשאלו את הרב שלכם, תשאלו את הרבנים שלכם, איך הייתה מדינת ישראל לפני 50 שנה? איך הייתה לפני 30 שנה? איך הייתה לפני 70 שנה? איזה צמיחה היא עברה בכל תחום? את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח. ישראל צומחת. ברוך השם שצומחת. בכל תחום. ישיבת חורה לפני 50 שנה הייתה כיתה אחת. ברוך השם. וכמוה יש מאות ישיבות. כשאני הייתי ילד, ישראל הייתה מאוד חלשה מבחינה צבאית. ברוך השם, סייעתא דשמיא. ניצחנו את אויבינו, אבל בניסי ניסים. מרבה השתדלות. היום זה אחרת. כשאני הייתי ילד, סוריה הייתה מאיימת, מצרים הייתה מפחידה, רוסיה, וואו. איפה הם? איפה הם? רוסיה של היום, אחד מאלף ממה שהיה פעם. שני תלד, רוסיה קלעה מיליוני יהודים, בלי יכולת לצאת לעוד לארץ. נשמע עזוי, אבל זה המציאות. כשאני הייתי ילד, זה לא הרבה שנים. יהודי ששמר שבת ברוסיה, נשלח לסיביר. למות מקור. מי שלמד תורה כמו שאתם לומדים, נשלח לסיביר. קשה להאמין שזה היה. בדור הזה זה היה? לא יכול להיות. כבוד הרב, אתה בטוח? תשאלו את הרב שלכם, ספר לכם. קשה להאמין, אבל זה היה. כי עם ישראל צומח, והעולם צומח. ואת רוח הטומאה אוויר מן הארץ. ותפקידנו להביא לעולם אור, קדושה, שמחה, אמונה, תורה, בריאות, אהבה, מידות, מעשים טובים. כל אחד פה צריך לדעת שיש לו שליחות גדולה. משה שפיר כאמרת. כל אחד שעשה פה סיום, שפיר כאמרת. תמשיך בדרך הזאת. שפיר עשית, אתה בדרך שפיר, אתה ממשיך את האור של משה, באומץ, בגבורה, בביטחון, מי זה פרעה? לך, אנחנו עם השם יתברך, אף אחד לא יחסום אותך. זה שליחות, אשריכם, אשריכם, תודה רבה הרב שהזמנת אותי, לראות את ה... כוח של משה רבנו צומח בדורנו. צומח פה, ברוך השם צומח בכל הארץ. צריך להיות במוחין דגדות. כך היה רשב"י. אומר הזוהר, ההבדל בין 24,000 תלמידי רבי עקיבא הראשונים לרשב"י וחבריו, זה בדיוק השאלה הזאת. במוחין דגדלות או מוחין דקטנות. משה, מוחין דגדלות. השם ימלוך לעולם ועד. רשב"י, מוחין דגדלות. ומתוך המוחין דגדלות, כל פרטי ההלכות. אחיי ורעיי, אני כל כך שמח שבאתי לפה.
אני רוצה לברך אתכם, אתם רוצים ברכה? אז אתם זוכרים את הנועל שכל אחד פה, רגע, חכו שנייה, כל אחד פה יברך את חברו שילמד תורה, לשמה ואהבה, יסיים עוד מסכתות, לעמוד כולם, לעמוד. נפתח פה את ארון הקודש. רגע, נפתח את ארון הקודש. עד שפותחים את ארון הקודש, כל אחד צריך לחשוב בליבו פנימה, לברך בכל הלב, מכל הנשמה, שימו שתי ידיים אחד על ראש חברו, תעצמו את העיניים, תעצמו ותגידו אחריי, כולם, בלי יוצא מן הכלל, מה איתך? מי שברך, אבותינו, הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, ומי שבירך את כל התנאים והאמוראים, כל הנביאים, משה רבנו, כל הצדיקים, כל החסידים, הוא יברך את חברי שיזכה ללמוד תורה לשמה, שיסיים עוד מסכתות, שתאיר בו נשמת התורה, שתאיר בו נשמת משה, שיזכה לעלות מעלה, שיזכה לאהבת ישראל, שיזכה לאהבת הארץ, שיזכה להביא גאולה, וכן יהי רצון ולומר אמן. זכינו. תודה רבה. איזה עוצמה זאת. ברוך השם, ילדים לומדים תורה. מעלה, ברוך השם, תודה. לא תסייע מסכתות, לא תסייע מסכתות בגמרא.